שלום לכולם, שמי אריאל יפאר, אני מנהל פעילות AWS בישראל, אני מאוד שמח לקבל את פניכם היום ב-AWS Online Summit. מאז אביב שנת 2012 אנחנו מארחים את AWS Summit בישראל. זו אחת התקופות החשובות ביותר בשנה עבור כל צוותי AWS. זו ההזדמנות שלנו להתחבר ולהעביר ולשתף אתכם במגוון רחב של תכנים. בשנה שעברה אירחנו מעל ל-7,000 לקוחות ושותפים בתל אביב אקספו לאירוע השנתי. השנה, למרבה הצער, איננו יכולים להיפגש באופן אישי, אך הדבר לא מנע מאיתנו ליצור תוכן טכנולוגי חדש. בנינו אג'נדה כוללת יותר מ-55 מפגשים המכסים את כל רמות העומק הטכנולוגי ובמגוון רחב של נושאים. אנו ממשיכים להשקיע ולהגדיל את הנוכחות שלנו בישראל, ולתמוך בלקוחות ובשותפים שלנו במגוון רחב של פעילויות. באוקטובר של שנת 2018 השקנו את הבילדר ספייס, תוכנית עבור סטארט-אפים בשלב מוקדם, המחפשים להאיץ את קצב הגעתם לשוק. הסטארט-אפים מתארחים במשך 10 שבועות בלב תל אביב, ב-AWS Floor 28, הממוקמת במגדל עזריאלי שרונה. הצוותים עובדים בצמוד עם מומחי AWS לצד רשת גלובלית של משקיעים ויזמים. עקב קורונה העברנו את התוכנית לאונליין, ועד עתה מעל ל-75 סטארט-אפים לקחו חלק בתוכנית. באוגוסט 2019 הודענו על השקת שירות אמזון קלאודפרונט בישראל, עם מיקום האג' הראשון בישראל. הנוכחות המקומית החדשה של אמזון קלאודפרונט שם את ישראל על מפת התשתיות הגלובלית של AWS, ומאפשרת שיפור של עד ל-75% בלייטנסי. צוות AWS בישראל כאן כדי לתמוך בכם, על מנת להבטיח שהארכיטקטורה של המערכות שלכם תהיה מעודכנת תוך שימוש בשירותי AWS המתאימים והמדויקים ביותר. בעולם עם דרישות ועומסי עבודה הולכים וגדלים, אנחנו כאן כדי לעזור לכם להתאים ולייעל את תשתיות הענן שלכם. AWS מאפשר לכולם לחדש מהר יותר מאי פעם. שירותי AWS מאפשרים לכל מפתח לבנות את השירות המתאים ביותר ללקוחותיו ולממש כל רעיון חדש ובמהירות. השימוש בענן מבטיח כי נתוני החברה יישארו מאובטחים ויעמדו בדרישות הקומפליינס. כמו כן, השימוש בענן מאפשר לצוותים שלכם למקד את זמנם בתחומי פיתוח וצמיחה הקריטיים לחברה, בתחומים כמו Machine Learning, Artificial Intelligence ועוד. התפרצות הקורונה ברחבי העולם חייבה את כולנו לשנות את הצורה שבה אנחנו עובדים, לומדים ומתנהדים. אני רוצה לשתף אתכם בשתי דוגמאות מישראל של לקוחות AWS שהשתמשו בשירותינו על מנת לפתור אתגרים חדשים ובמהירות. הלקוח הראשון הינו ממגזר החינוך. כאשר תלמידים ברחבי ישראל לומדים מהבית בעקבות הקורונה, משרד החינוך עבד עם חברות טכנולוגיות ואלו השתמשו בשירותי הענן של AWS במטרה לספק רציפות למידה ל-1.8 מיליון תלמידים ברחבי הארץ. AWS, ביחד עם המרכז הישראלי לטכנולוגיה חינוכית, לנט וקלטורה, פיתחו תוך 48 שעות פתרון המאפשר ההזרמה של שירותים ושיעורים מקוונים לכל שכבות הגיל, החל מבתי ספר יסודיים, דרך חטיבות הביניים ועד לתיכונים. התכנים מועברים בעברית וגם בערבית, תוך שימוש ב-AWS Media Services ו-AWS CloudFront. AWS Elemental Media Live קולט ומקודד את קבצי הוידאו ומבצע התאמה להתקני הצפייה השונים, כגון טאבלטים, מכשירים סלולריים וטלוויזיות. למעלה מחצי מיליון תלמידים צפו בשידורים בכל יום עד להחזרת מערכת החינוך ללימוד בבתי הספר. הסיפור השני הוא של מכון ויצמן ושל צוות המחקר של דוקטור שראל פליישמן. הצוות פיתח תהליך לבניית נוגדנים שיתקפו מבנים מולקולריים מורכבים. במהלך משבר הקורונה, מעבדות המחקר התאימו את הפיתוח על מנת לבחון את רמת הפגיעות של המבנה המולקולרי של הנגיף. על מנת להריץ את החישובים בניסוי, פנה הלקוח לצוות AWS בבקשה לבנות פתרון High Performance Computing, שיאפשר למעבדה להריץ כמות גדולה של סימולציות חישוביות ובזמן קצר. לצורך כך הוקמה תשתית HPC עם 10,000 קורים שאפשרה למעבדה להריץ סימולציות
על עשרות אלפי נוגדנים ולסיים אותה תוך 3.5 ימים במקום שבועיים בעבר. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות גם לשותפים שלנו, ל-AWS רשת של שותפים מדהימה התומכת בלקוחותינו. תודות ל-All Cloud, ל-Cloud Zone, ל-Do-It ול-Com IT שלקחו חסות באירוע. אני ממליץ לכם לבקר באזור השותפים וללמוד על השותפים שלנו, על יכולתיהם ועל האופן בו אנחנו פועלים ביחד. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה לשתף אתכם באג'נדה של היום. לאחר הקינוט של ה-Chief Technology Officer של Amazon.com, דוקטור ורנר ווגלס, אנחנו נעבור ל-11 מסלולים הכוללים 55 סשנים טכנולוגיים שיועברו על ידי מומחי AWS. על מנת להקל על ההתמצאות, חילקנו את המסלולים על סמך התפקיד שלכם. למשל, מסלול I am DevOps יכלול סשנים שרלוונטיים בעיקר לתפקיד ה-DevOps. כמו כן, האירוע כולל פעילויות נוספות, כמו התייעצות עם מומחי AWS, אתגר ה-Deep Racer ועוד. לסיום אני מבקש להודות לכם שהצטרפתם אלינו היום, שאתם נמצאים איתנו. אני משוכנע שכולנו ביחד נפיק הרבה תועלת ואת המיטב מהיום הזה, שיהיה יום מוצלח ומענה לכולנו. תודה.